אנשים יקרים, חודש ניסן, כולנו יודעים את חג הפסח. זה החג החירות, חג הגאולה. למה קוראים לו חג הפסח? מאוד מעניין. בתורה כתוב חג המצות, כתוב בתורה. אנו קוראים לזה חג הפסח, בעל שום מה. כשנגלנו ממצרים, מצרים היינו שם עם כל המצרים ביחד. הקדוש ברוך הוא מה עשה? במכת בכורות, המכה האחרונה לפני שנגלנו ממצרים, השם פסח על בתי ישראל, דילג על הבתים של ישראל, את בתי מצרים היכה אותם. זה פסח. מצות על שם אכילת מצות שאנו אוכלים. עכשיו, אנו קוראים לחג מה שהקדוש ברוך הוא עשה, חג הפסח שהוא פסח, אנו משבחים אותו. והוא בורא עולם לא אומר חג הפסח, חג המצות, מה שאתם אוכלים את המצות. הוא משבח אותנו ואנו משבחים אותו. פסח, עוד ביאור מלשון פסח, במדבר. המצווה בעיקר בליל הסדר זה לספר לילדים, להגיד להם, והגדת לבנך. מאוד מעניין לדעת, הערב הזה ערב גדול, ערב מיוחד, ליל הסדר, לילה של סדר כל השנה כולה. כתוב בספרים הקדושים שבערב הזה יורדים מלאכים משמיים לשמוע איך אנחנו משבחים את בורא עולם. ליל הסדר, נדע לעצמנו, זה אותו יום שיצחק ברך את יעקב אבינו את הברכות. לכן כל משפחה מצווה לערוך את הסדר בצורה נכונה, ובעיקר להסביר לילדים, להסביר למשפחה את הניסים שנעשו לנו במצרים. אוכלים מצות, על שם מה? אצלנו מצרים, עם ישראל כתוב, מאוד מהרו, הכל היה מהר, בחיפזון. עשו בצק, לא הספיקו לאפות. השמש הכתה על הבצק, זה נהיה מצה, עוד לא יחמיץ. זכר, זכר למצה שיצאנו ממצרים, אנחנו אוכלים מצות. אגב, מה ההבדל בין חמץ למצה באותיות? אגב, שתם זה מקמח. עשו בקמח, אין הבדל. רק מה? חמץ הוא תופח, גובע. המצה היא לא מחמיצה, לא תופחת בכלל. ההבדל באותיות, חמץ, חת, ממצדיק, מצה, ממצדיק, ה. ממצדיק יש בשתיהם. האות ה זה במצה, האות ח זה בחמץ. ההבדל הוא שלוש. מה הם? מה שלוש דברים שהופכים את המצה לחמץ? מה הם שלוש דברים האלה? הקנאה, התאווה והכבוד. אם אדם מכניס שלושה דברים גרועים האלה, הוא נפח לחמץ. אבל על פי התורה שלנו, התורה אמרה, לא ייראה לך, אסור לראות חמץ, גם לא ימצא ברשותנו חמץ, גם צריכים לבאר את החמץ. לכן, לא רק לחם ופיתות וסקוויטים, כל דבר, יטריות, בירה שחורה וגם לבנה, כל הדברים האלה צריכים את הכל לנקות מהבית להוציא. אבל לפעמים יש לך במחסן כמות גדולה של משקאות שהם חמץ, קשה לך אותם להוציא. חייבים לסגור אותם ולעשות מכירת חמץ. מה זה מכירת חמץ? אתה מוכר את החמץ לרב, שהרב מוכר אותו לגוי. בממילא זה נקרא חמץ לא שלך, זה נקרא מכירה לגוי, ואז זה מותר. אבל אם לא מוכרים את החמץ, אפילו שסוגרים אותו בבילון, באיזה מקום, חדר אטום, חדר אטום, זה מוגן נגד טילים, זה נכון, אבל זה חמץ שאסור אותו אחרי פסח להשתמש בו. לכן צריכים להקפיד את הכל להוציא, ולא רק זה, אלא גם כן למכור את החמץ. ליל הסדר, יש כמה מצוות, מאוד מעניין, הכל ארבעה. ארבע כוסות של פסח. כוס ראשון זה הקידוש,
כוס שני, סוף ההגדה. כוס שלישי של ברכת המזון. כוס רביעי אחרי גמר ההלל בהגדה. וזה לא דומה לקידוש רגיל. כל אחד צריך להחזיק כוס ביד שלו גם בקידוש, ולשתות את זה לא בצורה רגילה, בהסבה. מה זה הסבה? על צד שמאל. לשתות. מדוע בהסבה? פירוש הפשוט, ככה אדם בן חורין, אדם שהוא משוחרר, הוא ככה יושב, בצורה רווחה. ועוד רמז, כשיצאנו ממצרים כתוב, ויסב השם אלוקים את העם, עשה סיבוב במדבר. שותים את היין בהסבה. ואם זה לא בהסבה, לא עושים את החובה כתוב. גם את המצות. יש לנו שלוש מצות שמים. כנגד כהנים, לויים ישראלים, שלוש. כנגד אברהם, יצחק ויעקב. ואת המצות שאוכלים אותם. בהתחלה מברכים עליהם שתי ברכות, המוציא לחם מן הארץ ועל אכילת מצה. ואוכלים את זה גם בהסבה. אוכלים גם את המרור עם המצה. זה כזית שלישי. ובסוף את האפיקומן. מה זה אפיקומן? אחרי שגמר הסעודה, אפיקו, תוציאו מן את הכלים. זה גמר הסעודה, ואז אוכלים את האפיקומן גם בהסבה. המצוות האלה הוא בעיקר להסביר, אוכלים גם את הקרפס. מה זה קרפס? אוכלים קרפס, טובלים בחומץ. להזכיר פה, איך התחילה הגלות? כשלקחו את יוסף הצדיק, יוסף הצדיק, את הקטונת פסים שלו, הוציאו ומכרו אותו. קרפס הוציאו את מחר פסים. כפרש של סוף מחר, פסים של פסים, זה קרפס. ועוד, מה זה קרפס? עוד רמז? סמך זה 60 ריבו, עבדו בפרך. קרפס, סמך פרך. במצרים עבדו 60 ריבו. ולכן לוקחים את המאור, טובלים בחרוסת, שזה ערבוב של דבש, עם שקדים ואגוזים, זכר לטית שלנו במצרים. ערב גדול, ערב מיוחד. צריכים בערב הזה לשבת בהסבה, לא רק בגוף, אלא גם בנפש, בצורה בריאה, בצורה מתאימה. בעיקר להסביר לילדים, והגדת לבנך, כי הילדים זה הערובה לעם ישראל. שנזכה יהי רצון, שנעשה את הסדר שלנו, בית המקדש, במהרה בימינו, אמן ואמן.